אם לא ידעתם, אני נמוך. יש דברים גם טובים בלהיות נמוך, אם חשבתם שאין. אוקיי, כשאתה נמוך, אתה אף פעם לא תצטרך לדאוג שתגיע עם הרגליים לקצה של המיטה ותצטרך לקנות מיטה חדשה. כי זה לא יקרה לך בחיים. אף פעם. יש אנשים שפשוט באים אליי, אתה נמוך. עד כמה מטומטם אפשר להיות? ובאסה שהממתקים בממש למעלה של הארון, ואתה חצי סנטימטר מלהגיע אליו, ולא משנה כמה אתה מנסה, אתה לא תצליח להגיע לממתקים. תמיד יש את המשחקים האלה בצופים או במקומות שונים, שצריך לשתות איזה מיץ מגעיל או לאכול איזה משהו מגעיל, והתור לפי גובה. אז עד שמגיע התור שלי, נגמר כבר המיץ, או מה שזה לא יהיה. אתה רוצה להזמין באיזה מקדונלדס, והקופה גבוהה מדי? כאילו, זה לא שאני נמוך מדי בשביל להגיע לקופה, אבל הקופות היום, מה זה גבוהות? הגזימו. ואז אתה כזה מרים את היד, בשביל שיראו אותך. לא יודע מה איתכם, אבל אני אין בעיה להיות נמוך. אם אתם גם נוחים, תגידו לי בתגובות. נתראה בפרק הבא.